שלום חברים, ברוכים הבאים לערוצי בבוגיר, שמי לורן. אני רוצה להראות לכם איך אני עושה את החצים עבור הקרוסבו החדש שהכנתי. עוד לא הראיתי לכם בסרטון איך הקרוסבו נראה, אז לסקרנים, אני אעלה כמובן סרטון שלם רק על הקרוסבו. אוקיי, הקרוסבו. ואלה החצים, יש לי כבר שני חצים שנראים בצורה כזאת. אוקיי, אני תקף ותשארו איתי, אני אראה לכם איך אני עושה, איך אני מכין את החצים. אוקיי, אז אני מתחיל עם השאפט, מה שנקרא באנגלית. הגוף, אוקיי, זה עמוד, עושה מעמודים של אוהל ישן, מפיברגלס, אוקיי, וכנפיים שקניתי אותם. בסוף הלכתי על האופציה הזאת כי החלטתי שאני עושה משהו איכותי, לא משהו שהוא מאוד מקצועי. כנפיים שקניתי אותם באורך של 3 אינץ' והם קצת ארוכים בשבילי, אז אני מקצר אותם ל-2.5 אינץ', והראשים יהיו כאלה שמתלבשים על השאפט. אוקיי, הם מתאימים גם לחצים מעץ, אבל עכשיו פה אני צריך קצת לשאף את הקצה כדי שהשאפט ייכנס לתוך הראש, וזה דווקא מתאים לי כי אז יהיה חלק. כאילו הוא לא יבלוט, הוא לא יהיה יותר עבה מהשאפט, בערך מאותו עובי. אוקיי, אז אני הולך בדרך ה-old style והוותיקה, עבודה ידנית. אפשר לעשות גם להכניס למברגה ופשוט לגלגל אותו, ואז אבל ככה יש לי שליטה יותר טובה. אוקיי, יש לי פה נייר לטש, אני מסובב, מדי פעם בודק עד שהוא נכנס חלק ולא יותר מדי חלק גם לראש. אוקיי, אחרי שעשיתי את זה אני מדביק, לוקח אפוקסי, מדביק מדביק אחד בשני ומסמן בקצה את המרחקים, מודד ומסמן איפה אני צריך להדביק את הכנפיים. עכשיו הכנתי ג'יג להדבקת כנפיים עוד שהכנתי את הקרוסבו הראשון שלי, ועכשיו אני קצת שיפצרתי, קצת סידרתי אותו ואני משתמש בו שוב. זה בעצם ג'יג, חתיכת קרש, משני הצדדים פרספקט, שקוף, עדיף שקוף, ועם שני מין פסים כאלה תומכים, שתכף תראו מה הפונקציה שלהם, ויש פה חור בשני הצדדים, כאן נכנס החץ, ובצד הזה מסומן בצורה משולשת, מחולקת נכון, כאילו לפי המידות,
איך החצים צריכים להיראות. ואז אני אתאים אותם לפי הקווים האלה. אוקיי, בואו נראה איך זה עובד. נכניס את החץ. עכשיו, זה קליפס שמוכרים בכל חנות של משרדים, ציוד למשרד, ופרספק הדבקתי, אוקיי, על יש לי מין קליפס כזה עכשיו עם קליפס שטוח, ויש לי פה דבק שקניתי במיוחד להדבקת חצים, הדבקת כנפיים לחצים, אבל לדעתי אפשר להשתמש גם בכל דבק לוקטייט שאפשר למצוא בחנויות hardware סטור. יש לי קצת אלכוהול, אני מנקה לפני שאני מדביק, שיהיה שטח יהיה נקי, אני מנקה עם האלכוהול קצת את האזור שאני מדביק עליו. אוקיי, עכשיו לגבי רוצה להראות לכם איך אני לגבי הכנפיים, כמו שאמרתי, הם באים באורך של 3 אינץ', לכן אני צריך לקצר אותם. אז אני פשוט מודד פה שתיים וחצי אינץ', וחותך. עכשיו יש לי כאן כבר מוכנים, כאלה שכבר חתכתי אותם. עכשיו, מכיוון שהחלק האחורי נשאר ישר, אז אני צריך קצת לתת לו איזה צורה, אוקיי? בגלל האירודינמיקה, אני אשתמש בפלייר, יותר נכון במספריים, אוקיי? אז אני מתחיל, אני אגזור קצת, אתן לזה קצת שיפוע. אוקיי, מוכן. עכשיו בכל חץ יש לי כנף אחד שהוא פחות רחב מהאחרים, כי הכנף הזה תיכנס למסילה, אוקיי? ככה זה יחליק, ייכנס למסילה, והמסילה שלי לא מספיק עמוקה בשביל הכנפיים האלה, אז אני פשוט מקצר אותו, וככה אני יכול גם, אני צובע אותם גם כן בשחור, חלק קטן, כדי שאני אוכל להבדיל, שאני אדע שאני מכניס אותו לחריץ, איזה צד להכניס לחריץ, אוקיי? עושה לעצמי חיים יותר קלים. בדרך כלל הם מבדילים או שמים פה צבע אחר, ואז לא צריך לצבוע, אבל במקרה הזה יש לי רק צבע אחד, כולם באותו צבע. אז את זה אני צריך לקצר, קצת לא לקצר אלא גם להוריד קצת מהרוחב. אז אני מוריד פה פס אחד ונותן לו קצת צורה, חלק אחורי. פחות או יותר.
אוקיי, וצובע עם טוש, לא מרחיק, פשוט מאוד, הוא לא יורד, אוקיי. בואו נראה איך אני מדביק, שלב שלב. אוקיי, ניקיתי את השפט, אני קצת אנקה גם את הכנף, ואני צריך להיות תמיד מוכן עם האלכוהול לנגב. אחר כך אני אעבור לצד הזה, זה צד שיותר נוח לי. אוקיי. ומכניס את הכנף לתוך הקליפס. עכשיו איך הכנף נראה? יש בקצה מין תוספת כזאתי של מין חצי, מין שליש אחד של טיוב כאילו, אוקיי? שזה בדיוק יתלבש לי על הכנף, על השפט, אוקיי? אז אני מכניס אותו לתוך הקליפס ובודק נמצא אוקיי, ככה בערך אני בודק שאני אדביק בין שני הסימנים. יש לי פה גומיה מאחורה ואני אדביק אותו, אני אתפוס את השפט כדי שהוא לא יזוז, את השפט שלא יזוז. אני בודק שוב, נכנס, אוקיי, והדבק אני מכין כבר מראש את הסמרטוט עם האלכוהול שוב של הדבק תהיה ושתהיה פיה מאוד צרה ומדביק. טוב, קצת לוחץ. בכנף הראשון אני לא צריך להסתכל בכיוונים, אוקיי? רק בשני. לוחץ לא חזק מדי. באמצע. שזה דבק כזה, דבק די מהיר. נדבק די מהר. אוקיי, עכשיו אני פותח את הקליפס ומוציא, וכדי שלא ידבק מהשאריות של הדבק, אני גם מנקה אותו. ומנקה גם פה את השאריות. אני צריך הכל. להיזהר, זה כמו דבק 3 שניות, נדבק ליד, נדבק לכל דבר, מהר מאוד. האמת שלדעתי אפשר להדביק גם עם דבק 3 שניות, לעשות את ההדבקה הזאת.
אוקיי, אחד מוכן. מה אני עושה עכשיו? אני פשוט מסובב את השפט לכיוון הפס, מה שהראיתי לכם קודם, שיש לי 3 פסים, לכיוון הפס שהולך למטה. אוקיי? זה כשהוא בדיוק מתלבש עליו. אוקיי? וכנף הבא. אני אדביק עכשיו את הכנף צר. שוב בודק. שוב, אוקיי. נכניס אותו לתוך הקליפס. אוקיי, יופי. ובודק שוב שהוא בדיוק ייכנס לי בין שתי טיפה אני אדחוף את זה למעלה. אוקיי. ו... אוקיי, עכשיו בסדר. אוקיי. צריך לבדוק כמה פעמים. עדיף לעבוד יסודית, אחרת יש בעיה, יכולים לקלקל בקלות וחבל. אוקיי, אני שם שוב את הדבק. צריך לדאוג דבק מקיע כל האורך. וללחוץ. לוחץ כמה דקות, כמה שניות יותר נכון. אז פותח קליפס ומנגב אותך. אוקיי, אז שני כנפיים כבר הדבקתי, נשאר האחרון, השלישי. אוקיי, בדקתי עכשיו שהכיוונים נכונים, הכל בסדר, וזה יהיה השלישי.
ניקח כנף רגיל, מכניס אותו לתוך הקליפס, בודק, שהוא נכנס בדיוק אוקיי, בסדר, נבדוק שוב, קצת נגב, ודבק. מיד סוגר את הדבק, כבר שהוא יתייבש, שוב בודק ומכניס. לחיצה ומוכן. הדבק נדבק לכם לאצבע, צריך לנקות מיד, אלכוהול, וזה מוכן, חץ מוכן. אני רק, איך אני מוציא אותו מהמתקן, יש לי פה שני ברגים, שאותם אני מוציא. והחץ מוכן. החץ הזה הוא באורך 41 סנטימטר. נשאר לי דבר אחרון לעשות החץ הזה, זה לעשות מין קצת ערוץ כזה בקצה, כדי שהמיתר
מיתר ייקח את החץ יותר קל, אוקיי? משהו, שקע כזה. אז מה שאני עושה, מכניס אותו לתוך החציים. לוקח צירה עגולה, יפה. אני רוצה להראות לכם איך פשוט התחיל לעשות ערוץ. בודק מדי פעם שאני בכיוון הנכון. אוקיי, לזה התכוונתי, אוקיי, המיתר נכנס ולוקח את החץ. אוקיי, אז החץ מוכן לגמרי, אוקיי, עד השלב האחרון, איך זה נכנס למחסנית, אוקיי, המחסנית צריכה להיות שני נקודות תפיסה, 3 בעצם, אחד, זה הכיסוי, אחד בשביל הראש, הראש נכנס, ועוד 2 נקודות. זהו, נתפס, והיא לא יוצאת, אני יכול לסובב, ומוציא מהקצה, מחסיר תוך הערוץ. אז ככה אני מכין את החצים. אוקיי? תודה רבה שציפיתם, אני מקווה שזה עזר לכם, ונתראה בווידאו הבא. אני אראה לכם את הקרוסבו. אוקיי? תודה.